שלום, היום במדע בבית נלמד איך להפוך כוס עם מים בלי שהמים יישפכו. שלום, היום במדע בבית נלמד איך להפוך כוס עם מים בלי שהמים יישפכו. נמצאות איתי העוזרות הנאמנות של אהרון וחנה, אתם מאמינות שאני יכול למלא כוס במים, להפוך אותה בלי, והמים לא יישפכו? לא. אוקיי, אנחנו נראה איך אפשר לעשות את זה, וכל מה שצריך בשביל הניסוי הזה זה פיסות של קרטון, אני השתמשתי בקרטון של פיצה. קחי חנה, קחי שרון, נמלא את הכוסות במים. לשים את הצד היותר מחוספס על הכוס, ככה. חנה. להחזיק חזק, להחזיק את הכוס, להפוך בו זמנית את הכוס עם הקרטון, להחזיק אותו ישר, ואז להחזיק ישר, ואז פשוט... זה הולך לא להצליח. ו... לא, בוא נגיד ככה. למה אצל חנה זה הצליח ואצלנו זה לא הצליח? כי הקרטון שלנו לא היה ישר. הקרטון חייב להיות ישר. אם הקרטון מעוקם, אוויר נכנס מלמטה, ואז המים יוצאים. מה שקורה עכשיו, הקרטון ישר, ולחץ האוויר לוחץ מלמטה, אתה על הקרטון ומונע מהמים להישפך. הדבר האחרון של הניסוי זה אני אדגים, איך אפשר למנוע מהכוס ליפול גם באמצעות לחץ אוויר, אבל בצורה אחרת קצת. אני ממלא את הכוס במים. זה ניסוי שצריך להתאמן הרבה והוא ממש מסוכן מבחינה, לא מסוכן ממש, הוא מסוכן שהמים יכולים להישפך, אז צריך להתאמן בזה. יש לי כאן כוס מלאה במים. יש לי כף יד שמתאימה בערך לגודל של הכוס. אני מרטיב טיפה את הכף יד שלי. אני שם אותה על הכוס. לא, אני אדגים כי זה צריך להתאמן הרבה. ואז אני מקשט את הכוס שלי, אני מקשט את היד שלי בצורה כעורה כזאת. אני מקשט את היד בצורה כעורה, שם אותה על הכוס ומושך כלפי מעלה, ואז לחץ האוויר מונע מהכוס ליפול. הוא לוחץ על פני הכוס ומדביק אותה לכף יד שלי. זה ניסוי שצריך להתאמן עליו הרבה, וצריך להתאים את הגודל של הכוס לגודל של הכף יד.